פמיניסטית אובססיבית ברמה של OCD. כך כתבה לי בשבוע שעבר מישהי שגם בחרה להישאר אנונימית. ואני שאלתי את עצמי, מה לפמיניזם שלי ולהפרעה טורדנית כפייתית? מה לפמיניזם שלי ולמחשבות טורדניות ולהתנהגויות טקסיות? מה לפמיניזם שלי ולבחירה החוזרת ונשנית לבדוק האם נעלתי את הדלת? אני מניחה שאת מתכוונת לכך שאני מרבה לעסוק בסוגיות מגדריות. אני מניחה שאת מתכוונת לכך שאני מדברת גם אלייך עכשיו ותמיד בלשון אישה ולא בלשון זכר. אני מניחה שאת מתכוונת לכך שאני לא מפסיקה לדבר על עניינים פמיניסטיים ושאני לוקחת חלק פעיל מאוד במאבק הפמיניסטי. ברגע מסוים אמרתי לעצמי שיהיה, האמת, רעיון בכלל לא רע. אם מה שצריך עכשיו לעשות זה להפריע ולהטריד, הלוואי שהפמיניזם שלי יהיה הפרעה טורדנית. הלוואי שאני אפריע ואטריד את התרבות שלנו באזורי הנוחות שלה. הלוואי שאני אפריע ואטריד לסדר, את הסדר הנכון של הדברים. הלוואי שאני אפריע לאפשרות לתקוף נשים, לאנוס נשים, לפגוע בילדות וילדים קטנים. הלוואי שאני אפריע לרצח של נשים בתוך המשפחה. הלוואי שאני אפריע לבחירה לפגוע באנשים בגלל בחירותיהם המגדריות או בגלל נטיותיהם המיניות. הלוואי שאני אפריע לדברים האלה. ואם אני אראה בעיני חלק מהאנשים כמי שעסוקה באופן כפייתי בפמיניזם, אז אני אראה כמי שעסוקה באופן כפייתי בפמיניזם. אבל את יודעת מה ההבדל בין OCD לבין הפמיניזם שלי? ההבדל החשוב הוא שאני פועלת למען החיים ולמען השקט והשלום, ושתהיה לכולנו שבת שלום.